על הנושא של הבחירה, של בחירה חופשית. עכשיו, השאלה המעניינת, זה האם יכול להיות שיש לך בחירה חופשית חלקית, כן או לא? חלקית, כן. אה? חלקית, אבל אני חושב שכן. רוב האנשים חושבים שכן. רוב האנשים חושבים שיש דברים שיש לך בחירה, ויש דברים שאין לך בחירה. הספר להיות אלוהים, שלוש, יש שלוש דרגות של... יש הרבה דברים. רגע, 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 לפני כן. אני אומר עוד פעם, אנחנו עכשיו מדברים על בחירה חופשית, והשאלה הנשאלת היא, האם יכול להיות שיש לך בחירה חופשית חלקית? האם יכול להיות שחלק מהדברים אתה בוחר וחלק אתה לא בוחר? מה את אומרת? ככה זה נראה, אבל אני חושבת שלא. למה לא? אולי כן. לי זה נראה שיש חלקית, אבל... למה לא? למה נראה לך שזה לא יכול להיות שזה חלקי? כאילו, תראו, בפועל, כל בן אדם חובש שיש לו בחירה חופשית חלקית. הוא אומר, אני בוחר אם לזוז או לא, אני לא יכול לבחור אם הבניין איפה הוא יעמוד. כאילו, אני לא יכול לבחור אם השמש איפה היא תעמוד. אבל השאלה היא, האם באמת, מבחינה אובייקטיבית, האם באמת יש דבר כזה בחירה חופשית חלקית? אני חושב שבחירה חופשית, אמיתית, כאילו, לפי מה שאני מבין... עכשיו? לא. לפי מה שאני מבין, אין, אבל צריך להיות, אם אתה לא תצליח להגיע. אני שאלתי שאלה אחרת. אולי אין ולא תגיע? זה לא טיעון. כי אם לא תגיע, אז אין ואין ולא תגיע. אני שאלתי שאלה, אם יש חלקית או אין חלקית, אתה? יש בחירה חופשית מלאה. אולי יש חלקית. אין חלקית. אולי יש. אתה יכול מה שאתה רוצה לצורך. זה ראה. מה? אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה בגלל. אתה יכול להחליט שהשמש תזוז שמאלה? אתה מתכוון לומר שיש לך בחירה חופשית מלאה על מה שאתה עושה. זה חלקית. אז קוראים לזה חלקית. אתה מתכוון לומר שיש לך בחירה חופשית מלאה על עצמך. כן. נכון? אבל גם זה לא באמת מלא. אתה יכול לעוף באוויר? אתה יכול עכשיו לעוף, אבל? לא. אז גם על עצמך אין לך מלאה. נכון? אפשר להגיד. רגע, נכון? כן. עכשיו, השאלה היא האם יכול להיות בחירה חופשית חלקית כן או לא. זאת אומרת שאתה חושב שיש גם חלקית. כן. יש בחירה חופשית חלקית טוען, מה יש, אין? אני חושבת שאין בחירה חופשית. בכלל? אולי חלק יש חלק אין. זה מדומיין. אולי חלק, אולי זה לא מדומיין. אני לא בטוחה. אז אני שואל, אבל מי אמר לך? אז אני מנסה לבדוק, אולי זה... אני אמר לי, אני מדברת מההרגשה שלי, מההרגשה הפנימית שלי, אין לי בחירה חופשית. אבל לא, אבל אולי יש לך. מי אמר? אולי יש לך. אוקיי, זה נראה, אמרתי, זה נראה, זה מדומיין. אבל מי אמר שזה מדומיין? אני ככה מרגישה. אז אני מסכים. אני אומרת את זה, למה לא אצלפות? אנחנו לא שואלים מה את מרגישה. אנחנו לא שואלים מה את מרגישה, אנחנו שואלים מה האמת. לא מה את מרגישה, מה את מרגישה זה בכותל, מרגיש. אתה יודע, אנחנו פה, מה האמת? מה את חושבת? לא, מה את חושבת? שיכול להיות שיש לבן אדם בחירה חופשית על חלק ועל חלק כן ועל חלק לא? לא. אולי כן. אולי. אז את לא יודעת. לא יודעת. מי שיודע בסוף, את. אני חושבת שלא יכולה להיות בחירה מלאה חופשית חלקית. כי ברגע שאין לך... לא יכול להיות בחירה חופשית חלקית? לא. אולי יש, אולי כן. רגע, אני רוצה להסביר למה אני חושבת ככה. לא, אז תשללי אותי, אני אומר שיש. מי אמר, אולי יש. לא יכולה להיות חלקית. אולי יש. למה לא יכול להיות חלקית? אולי כן יש חלקית. אולי אני בוחר מה לעשות עם עצמי, או מה לחשוב, אבל אני לא בוחר מה שאני אחשוב. ברגע שיש לך חלק מהזמן, זה כבר או אין או יש. למה? בגלל שזה הופך את זה לאחד צבע, אחד גוון. תסבירי בשפת בני אדם. אם... תכלס, את יכולה עכשיו לחשוב על ים המלח? כן. את יכולה לחשוב על משהו בלי לגלות על מה את חושבת? כן. שאת יכולה לגרום לא לחשוב על משהו בלי שהוא ירצה? לא, אז זה אומר שאת יכולה לבחור מה את חושבת, את לא יכולה לבחור מה הוא יחשוב. אז אני אומרת. אז יש בחירה חופשית חלקית? לא. למה לא? כי חלקית זה כבר לא קיים. מה לא קיים? הבחירה החופשית... תכלס, הנה, זה את בוחרת, זה את לא בוחרת. דבר שהוא לא בשלמות. אז הוא קיים, לא בשלמות. רגע, זה אופי. ספר הזה, יש בו את כל מה שיש בעולם, את כל הטקסטים? לא. אז מה זה אומר, שהוא לא קיים? הוא קיים חלקית. מה, אין, השולחן הזה, השולחן הזה הוא פיל? לא, אז מה, אז הוא לא קיים? הוא לא פיל, הוא רק שולחן. אבל זה לא חלקי. לא חלקי. לא, זה גם וגם, זה לא חלקי. לא הבנתי אותך. זה
זה גם יש לי בחירה. אני טוען טיעון בסיסי, אבוא בן אדם, אני מייצג את הטיעון שאומר שיש חלקי. לבוא בן אדם להגיד, תקשיב, יש לי בחירה על מה אני, את מי אני רוצה לאהוב, אבל אני לא יכול לבחור למישהו אם אוהב אותי כן או לא. לא יודע, נכון, זה לא עובד ככה בעולם. אז בחלק מהדברים, בחלק מהדברים, יש לי בחירה חופשית מלאה, בחלק מהדברים אין לי בכלל בחירה חופשית, אבל לא עושה את זה חלקי. אני מבין מה לא עושה את זה חלקי. אבל מה שאתה אומר זה חלקי. רגע, שנייה, רגע, מה, כן, מה את אומרת? זה במלואו. את מתכוונת לומר, לא יכול להיות שיש לי בחירה חופשית חלקית, זו שיש לי מלאה או שאין לי מלאה. ואת אומרת שלפעמים יש לי בחירה חופשית מלאה, ולפעמים אין לי בחירה חופשית בכלל. עכשיו, אם אישה מתקדם... רגע, זה מה שאמרת. כן. זאת אומרת שיש חלקי, שלפעמים יש לך מלאה, ולפעמים אין לך מלאה. לא אכפת לי, אבל לפעמים יש לפעמים ממנו. לא, במקומות שאני חושב שיש לי בחירה חופשית מלאה, גם אז אני טועה. אולי אתה לא טועה? אתה טוען מכיוון שברגע שאתה מעלה את השאלה של אולי... זה אומר שאולי אתה צודק ואולי אתה טועה. אז זה אומר... אז אולי אתה צודק. אז זה אומר שזה לא מוחלט. זה אומר שיש לך ספק. יש לך ספק. אבל זה שיש לך ספק אם יש לך בחירה או אין לך בחירה, זה לא אומר שאין לך. זה אומר שאולי יש לך. גם יש לך ספק על זה שאין לך, אז זה אומר שיש לך. זה אומר שיש ספק. ומה האמת? האמת היא שחלק יש, שחלק אין. אולי חלק יש, שחלק אין. אז מה אם יש ספק? מה זה הטיעון הזה? אז מה אם יש לך ספק? אם יש לך ספק, זה אומר שאתה לא בטוח בזה. אפשר? רגע, רגע, כן, היא. רגע. את באמצע? היא הביאה טיעון. את אמרת, אם יש לך ספק, נכון? כן. אז מה זה אומר? זה אומר שיש לך ספק. תראי, אל תסיק עם מסקנות שהן לא ב... אז מה, יש לך ספק? יש לך ספק אם יש מאחורה שם אריה או לא. מה זה אומר? שאין אריה, שיש אריה. זה אומר שיש לך ספק. יכול להיות שיש, יכול להיות שאין. נכון? יש לך ספק אם יש לך בחירה או אין לך. יכול להיות שיש לך, יכול להיות שאין לך, יכול להיות מה שאתה רוצה, אבל זה שיש לך ספק, זה אומר שלך יש ספק. אבל אני לא מבינה משהו בטיעון שאתה אומר. אני לא אמרתי שום טיעון, אני רק שאלתי האם יכול להיות שיש לך בחירה חופשית חלקית. לא, אני אומרת שברגע שאתה אומר שיש ספק, אתה לא יודע, יכול להיות שיש לך ואתה לא יודע שיש לך. יכול להיות בן אדם כמוה, שאומר, אין לי בחירה חופשית בכלל, ויש לו. זה שהיא אומרת שאין לה, זה לא אומר שאין לה. אני שואל, האם מבחינה אובייקטיבית יכול להיות שיהיה לך בחירה חופשית חלקית? לא יכול להיות לך, אם אתה לא עומד בוודאות מאחורי זה, אז אתה לא כרעיון על, שבלעדיו אין. עוד פעם, עוד פעם. אם אתה לא עומד מאחורי זה כרעיון, כדבר מחויב. מאחורי מה? מאחורי הבחירה החופשית חלקית באופן מלא ומוחלט, ויש לך ספקות לגבי זה, זה אומר שזה לא שלם. זה אומר שאתה לא בטוח שזה נכון, אבל זה לא אומר שזה לא נכון. אבל אם אתה לא בטוח שאתה הוא הבוחר, זה אומר שאתה לא בטוח שאתה הוא הבוחר. לא, זה אומר שאתה לא בוחר. לא, זה שאת לא בטוחה שיש מאחור הפיל, זה לא אומר שאין פיל. מה, לא למדת את זה, כאילו מה, זה רק בדיונים שאמרתי עכשיו? אני מבין גם את מה שאת אומרת. אני הרגע, אני... אבל את לא מבינה את מה שאת אומרת, ואני גם לא מסכים איתך, כי זה לא האמת שלך. באמת שלך, זה שאת לא יודעת מה קורה, זה לא אומר שזה לא קורה. אני מבינה שאני אומרת שאם היא הייתה יודעת בוודאות שהיא הבוחרת, אז בוחרת הכל. אנחנו שואלים שאלה אחרת, האם יכול להיות שבן אדם בוחר, חלק מהדברים הוא בוחר וחלק הוא לא בוחר, מבחינה אובייקטיבית? זה יש לך ספק, זה אומר שלך יש ספק. לא, אבל אם יש לך ספק, זה ממילא אומר, מבטל, כן. מבטל את הוודאות שלך שיש, שאתה הוא הבוחר. לא, זה מבטל את הוודאות שאתה הוא לא הבוחר. גם. אז מה, אז יש לך... אם זה מבטל גם את זה וגם את זה, אז זה לא קיים. מה לא קיים? את אומרת שאין דבר כזה בחירה. את באמת לא מבינה שיש דבר כזה בחירה? כשאת אומרת אין בחירה, מה את מתכוונת? אומרת, לא, את יכולה להחליט מה את חושבת? כן, את יכולה להחליט מה הוא חושב? לא, זה הכל, מה את מסבכת? תחזרי לקרקע, שאומרים, תכלס. את יכולה לבחור לאיפה ללכת? את יכולה לבחור לא לאיפה ללכת? לא, זה הכל. זאת אומרת, יש לך בחירה חופשית. אבל תראה, כן. חצי מהזמן אתה מדבר איתי בעד בטוחה, וגם כשאתה אומר לי, את יכולה לגרום לו ללכת, אני לא בטוחה שאני לא יכולה לגרום לו ללכת. יכולה אני לי... יכולה... ואני לא יכולה להיות בטוחה שאני זאת שגורמת לעצמי ללכת. אני אמרתי שאת בטוחה. שאלתי מה את חושבת, האם יכול להיות שיש בחירה חופשית חלקית, כן או לא? היא לא יודעת. אז היא תגיד שהיא לא יודעת, אבל היא לא אמרה שהיא לא יודעת. את יודעת, לא, היא לא אמרה, אני לא יודעת. לא אמרתי את הטיעון הזה. היא אמרה, לא, אני אוכיח לך שמשהו מסוים.
נכון. אני מנסה לשאול האם יכול להיות שיש בחירה חופשית חלקית. אולי יש. עצם זה שאתה מדבר על זה, זה קיים. הנה, בא בחור חכם, אומר, עצם זה שאתה מדבר על זה, זה קיים, שזה גם טיעון טיפשי. עצם זה שאנחנו מדברים על הפיל, זה אומר שיש פה פיל. זה טיעון מדהים, אתה מבינה? אבל זה מדהים בעיניים שלו. אני יודע, אני אומר שזה לא נכון. אני לא יודע. אפשר לדבר על מדברות. לא, זה לא נכון. אולי, אבל אתה, לא, אבל אז זה אומר שאתה גם לא יכול להוכיח את ההפך. אתה אמרת, עצם זה שאתה מדבר על זה, זה אומר שזה יכול להיות. אבל אתה אמרת, אתה אמרת, אתה לקחת את הוודאות. לא, קודם כל... אתה אמרת. בסדר. אמרת, אם אתה מדבר על זה, זה קיים. נכון. קודם כל, ברמה היומיומית אתה לא... שנייה. קודם כל, שנייה. הטיעון הזה הוא טיעון קלוש. יש פוטנציאל שהוא קיים. יש פוטנציאל שיש פה פיל? כן, אבל אין פה פיל. מה, אתה לא יודע להבדיל בין פוטנציאל למציאות? אתה ניצל את זה שיש פוטנציאל. יש לך פוטנציאל לדעת סינית. זה אומר שאתה יודע סינית? אם יש לי פוטנציאל לדעת סינית, אז אני יודע סינית, אבל אתה לא יודע סינית. בשורש, אבל... בשורש. אבל בפועל, אתה יודע סינית? לא, יש לך פוטנציאל לדעת סינית. כן, אז מה זה אומר שאתה יודע סינית? לא, לא, כי הקשקוש הזה, תבין, יש משהו בכל מה שאתה אומר. אבל שתבין, הטיעון שאומר, אם זה יכול להיות קיים, אז זה קיים. לא, אם זה יכול להיות קיים, אז זה יכול להיות קיים. אבל זה לא אומר שזה קיים. אתה אמרת, אם אתה יכול לשאול אם זה קיים, זה אומר שזה קיים. אם מדברים על זה, זה אומר שאולי זה יכול להיות קיים. אבל אנחנו שואלים האם באמת זה יכול להיות קיים, לא האם זה אולי יכול להיות קיים. בעצם השאלה שלך, שאתה אמרת, אם יש בחירה חופשית, חלקית. אז חופשית היא מלאה. היא או חופשית... מה שאת רוצה. יכול להיות אבל שלפעמים יש לך בחירה מלאה ולפעמים אין לך? לא, בחירה חופשית. שאלית את השאלה. בשבילך שאלתי את השאלה. אוקיי, אז עכשיו תחזור. יכול להיות שלפעמים יש לך בחירה מלאה ולפעמים אין לך בחירה מלאה. כן. בסדר, אז אומר שאת חושבת שיכול להיות שיש. הבנו. לא. אני לא אתכוון לזה בחירה חופשית, בחירה מלאה, לא אכפת לי. אבל אני רוצה... זה לא באמת אכפת לי. מבחינתי, לפעמים יש לך בחירה, לפעמים אין לך בחירה. לא אכפת לי מלאה, חלקית, מה שאת רוצה, תקריא לזה. אבל על מה שאני מנסה להגיד, שברגע שיש, מה שאני אמרתי, שיש לך לפעמים מלאה ולפעמים חלקית, אז אין לך. מבחינתי, האם מבחינתך, בן אדם תמיד נמצא על בחירה חופשית מלאה? או תמיד על בחירה מלאה, או תמיד על בחירה חופשית, או שלפעמים זה משתנה, זאת השאלה. בעיניך יש שתיים, יש נפרדות, הוא פעם בחירה מלאה, פעם לא בחירה מלאה. הבנו, זה הכל. לא משנה איך צובית הגלגל, את לא אומרת, את לא יכולה להוכיח שזה אחד. את אומרת, לא, את אפילו ניסית לשכנע אותי שלפעמים זה ככה, לפעמים זה ככה. את עכשיו בטוחה שיש נפרדות. בסדר גמור. מה אתה חושב? רגע, אבל לפניך. אתה הבנת את זה מה שאירו? אבל בסדר, אני מחזק את זה, אני רוצה לדבר על מה שאמרתי שנייה. זה שעצם זה שמדברת על בחירה, כשמדברת על בחירה, כי בחירה בלי בחירה אין לה משמעות. עצם זה שחווים בחירה, חווים אי בחירה. אי אפשר אחרת. אלא אם כן? אלא אם כן. יכול להיות שלך